הקימו את בית הספר שדה בכפר ציון, אז בא יהושע כהן, אם שמעתם את השם הזה, איש הלכי, הוא היה היוזם של הקמת בית הספר שדה בכפר ציון, והוא שאל את חנן, מי יוכל להדריך את חברון עם נשמה, שהוא שייך לשם וכל זה, אז הוא אמר לו, לך לאקלי. ומה אקלי עושה היום? עובד בניין בחברון. אז יהושע כהן התחיל להתלבט, הוא אומר, מה, אני אוריד אותו מהפיגום? עד שאנחנו מוצאים יהודי אחד עומד על הפיגומים ועובד בניין, אבל בכל אופן הוא החליט לבוא, ואז באמת, אני הייתי על הפיגום למעלה, והוא צועק לי מלמטה. הכל אוהב, אני מסתכל, לא יודע מי זה היהודי הזה. ירדתי, הוא אמר, יהושע כהן. אמר לו, יהושע כהן, אני הולך להתעלף, אני מאז שהייתי ילד, קראתי עליך, וכל החיים שלי אמרתי, ריבונו של עולם, תפגיש אותי פעם עם האיש הזה. אמרתי לו, הנה, אני עומד לפניך. טוב, אני באתי לשוחח אותך, אני רוצה לדבר אותך, אמרתי לו, אני פועל באמצע עבודה. אומר, בוא נלך למנהל עבודה, אני אדבר איתו, ייתן רשות. נתן רשות, ונכנסנו לחדר שגרנו בממשל, ואנחנו בנינו שם בתים שהיום הם כבר אינם. זה היה הבתים הראשונים שנבנו בחברון אחרי ששת הימים. ואז אמר לי, תראה, אני באתי לבקש ממך בקשה. אמרת לו, אחרי שראיתי אותך, מה שתבקש אני עושה. אז אומר לי, אני רוצה שאתה תדריך בבית ספר שדה, והאחריות שלך תהיה שני דברים, הנושאים התנכיים, זה תעשה יחד עם חנן, ובעיקר הנושא של חברון. אתה ממשפחה חברונית, אתה שייך לזה. ואז התחלתי להדריך בבית הספר שדה. יהושע כהן רצה להנחיל לנוער הארץ ישראלי וגם לציבור את מורשת הר חברון, כולל גוש עציון וכולל חברון עצמה. איך היו התנאים בממשל? התחלנו לגור בדירה של שני חדרים בממשל. חדר אחד גר נחשון עם שישה ילדים, בחדר השני גרנו אנחנו עם ארבעה ילדים, מטבח ומה שנקרא חדר כניסה ושירותים ומקלחת משותפים. אבל היה חדר אוכל, אכלו כולם בחדר אוכל. ואחרי זה קצת הרחיב ובנו את הבתים בחצר, אז נחשון עבר לדירה משלו עם השישה ילדים, ואנחנו קיבלנו גם את החדר השני. זאת אומרת, גרנו, היה הרחבה כזאת, לגור בשני חדרים. הייתה רוח, אז חברו, היה מקושר עם המתנחלי חברון, יהודי אחד בשם אברהם בוגנים, או ששינה את שמו אחרי זה לאברהם נחליאל. זאת אומרת, הבנים שלו והבנות עדיין בחברון היום. בקריית ארבע. והוא לחץ כל הזמן, הוא רוצה לבוא, הוא רוצה לבוא, ואז היה לו תשעה ילדים, אני יודע, או משהו, ואיפה נשים אותו בממשל הזה. אבל הוא כל הזמן לחץ, אני רוצה לבוא, והוא כל כך לחץ, שהרב לוינגר אמר, מוכרחים לעשות של יהודי כזה, מוכרחים להביא אותו אלינו, הוא יעלה את כל הרוח למעלה. והוא בא. הוא בא איכשהו, זיזו את אלה לפה ואת האם לשם וכאן והכניסו אותו. אני לא זוכר כבר איך את הפרטים. ואז בשבת הראשונה שהוא היה, עשינו קידוש. בדירה שהוא קיבל, עשינו קידוש, נפלנו עליו כל מתנחלי חברון, ואחרי זה אמרנו לו גם, תגיד משהו, רבי אברהם, תגיד משהו. הוא היה לו מבטא מרוקאי כזה שורשי. אז הוא אמר, אני רוצה להגיד לכם, כל זמן שלא באתי לפה, היה לי כל הזמן בראש דאגות. יחזירו, לא יחזירו, כן יחזירו. עכשיו אני פה, לא יחזירו.
ואבל אחרי זה היה כזה ריקוד, ואי אפשר היה להפסיק את הריקוד הזה. לא הרגשת שום, כמעט לרגע אחד לא הרגשת שום איזה הרגשה של פרטיות. אפילו החדר היחיד שהיה לנו, כן, שמנו ארונות באמצע, צד אחד של הארונות זה חדר ההורים, צד שני זה חדר ילדים, ומלבד חדר ילדים, אז אי אפשר היה לתת דירה לרווקים או לרווקות, אז מה עושים? הם ישנים עם הילדים, ישנים אצלנו עם הילדים. ציפי באופן קבוע ישנה אצלנו, ורבקה בלוך ושרה זלבסקי היום, כמו שהייתה נקראת, הם ישבו אצלנו באופן קבוע. ואז הגיעו המאומוצים אמריקאים לשבתות, אז כל אחד היה לו את המקום שלו. אחד היה לו, היו פורסים לו איזה מזרון, או שהוא היה פורס שינה מתחת לשולחן במטבח. זה היה המקום שלו. זאת אומרת, הייתה צפיפות נורא, הייתה איזו הרגשה של חוסר פרטיות, אבל אני, על הקושי צריך לשאול את אשתי יותר, כי אני לא הרגשתי את ה... פה ושם הרגשתי שזה לא נוח לי כל כך, אבל זה לא עשה עליי רושם. עצם הדבר שעברנו ממלון להחלטה רשמית, כאילו, של משרד הביטחון או של ממשלת ישראל, וכאשר זה השלב של הדיונים, זה רק היה דיונים, דיונים בממשלה להקים את קריית ארבע, או לא להקים, אני זוכר, ערב אחד קיבלנו הודעה שממשלת ישראל החליטה להקים 300 יחידות דיור מבטונדות, בכלל לא מבנים אמיתיים, וזה יהיה היישוב היהודי ליד חברון. זו הייתה כאילו החלטה ראשונית, וכשזה הגיע אלינו למתנחלי חברון, היה ערב שקראנו לו ערב הבטונדות, הבקבוקים רצו ועלו על השולחן, וישבנו לילה שלם, עד ותיקין, ישבנו לילה שלם, ושרנו ורקדנו ואמרנו דברי תורה, ואז גם חוברו שירים תוך כדי על זה, תוך כדי השירה, עד הבוקר. הייתה שמחה נוראה. אתה יכול לחזור על השיר הזה ששרתם? אני זוכר בשיר הזה. לשיר אותו, כן, אתה יכול לשיר אותו? אני לא כך עם קול עכשיו, אבל... הולכים לבנות בטונדות, בטונדות, בטונדות. הולכים לבנות בטונדות, בטונדות, בטונדות. 100 יחידות דיור, 1,000 יחידות דיור, 100,000 יחידות דיור. וכולי.